מה זה ניהול מוצר, למי זה מתאים ואיך בדיוק מגיעים לתפקיד הזה. כדי לענות על השאלות האלו ביקשנו מיניר שישתף אותנו מהניסיון שלו ויעשה לנו קצת סדר לגבי אחד התפקידים המבוקשים ביותר בתעשייה. אם עדיין לא נרשמתם לערוץ, מוזמנים לעשות את זה עכשיו. ככה תישארו מעודכנים ברגע שיעלה סרטון חדש. פתיח קצר ונתחיל. טוב, זה אולי יישמע קצת מוזר, אבל ממש הרגע חזרתי ממסע בזמן. התחלתי אותו כאן, בהווה, בישיבה עם צוות הפיתוח והמעצבים, שעובדים ממש עכשיו על פיתוח יכולות חדשות למוצר שלנו. משם טסתי לפגישה עם אנשי Customer Success, כדי להבין איך הלקוחות שלנו משתמשים בגרסת המוצר שיצא בעבר, ולהבין מה יותר טוב ומה פחות. משם הוקפצתי לעתיד כדי לנצח על ישיבה שעוסקת בכלל בחזון העתידי של המוצר שלנו ולאן אנחנו רוצים לנווט אותו שנים קדימה. והאמת, זה יום די טיפוסי למנהל מוצר. אם בא לכם להכיר את העולם המטורף והמרתק של מנהלי המוצר, הגעתם למקום הנכון. בסרטון הזה אני אסביר מה מנהל מוצר עושה, איך מגיעים לתפקיד, ואשתף את הסיפור האישי שלי כמנהל מוצר בחברת הייטק. אבל קודם כל, מה זה בכלל ניהול מוצר? ההגדרה של ניהול מוצר היא חמקמקה ומשתנה ממקום למקום. אפילו מנהלי מוצר בעצמם מסתבכים להגדיר מה הם עושים. אבל באופן כללי אפשר לומר שמנהל המוצר הוא האבא והאימא של המוצר שאותו החברה מוכרת. מנהלי מוצר צריכים לוודא שהמוצר א' עונה על צורכי הלקוחות, ב' נשאר עדכני, ג' הלקוחות מאוהבים בו ושהוא לא מפסיק להראות חדשנות. מנהל המוצר הוא זה שקובע בפועל לאן המוצר ממשיך לגדול. זאת אחריות גדולה, והיא דורשת עבודה מול כמעט כל הגורמים בתוך החברה ומחוץ לחברה שיש להם קשר למוצר. בתוך הארגון, למנהל המוצר יש ממשק עם ההנהלה, כדי להיות איתם בקו אחיד על החזון של המוצר, עם אנשי מרקטינג ומחירות כדי להבין מה במוצר שלנו מוכר יותר ומוכר פחות, עם אנשי ספורט כדי להבין מהם הקשיים המרכזיים שהלקוחות שלנו נתקלים בהם, עם Customer Success כדי לקבל תובנות ממי שחי ונושם את הלקוחות באופן יומיומי, אנליסטים או כל מי שמתעסק בדאטה כדי לקבל תובנות שמבוססות על נתונים, זה פרייסלס. וכמובן צוותי העיצוב, הפיתוח וה-QA, כי בסוף צריך לוודא שמה שהחלטנו לפתח באמת קורה בצורה המיטבית, מבחינה פונקציונלית ומבחינת נראות. מעבר לממשקים בתוך החברה, למנהל המוצר יש גם קשר עם לקוחות ואפילו עם מתחרים. כן, בתור מנהל מוצר אני לא רק ממוקד בחברה שלי, אלא גם מבצע סקרי מתחרים שעוזרים לי להבין איך אני יכול לבדל את עצמי מהם ולהביא לשוק משהו שהוא פשוט אחר לגמרי. כמו שאתם מבינים, זה לא מעט. אז כדי להסביר את זה קצת יותר טוב, אני אנסה להדגים את זה על מוצר שכולכם כנראה מכירים. נסו לדמיין רגע שאתם מנהלי המוצר של אפליקציית שזם. זאת נראית כמו אפליקציה תמימה עם בסך הכל כפתור אחד, אז כאילו, מה כבר יש למנהל מוצר לחפש שם? ובכן, אתם תופתעו לגלות כמה. שזם מרוויחה כסף על ידי דמי הפנייה. כלומר, היא מקבלת עמלה על כל שיר שחיפשת דרכה והגעת לפלטפורמות לשמיעת מוזיקה כמו אפל מיוזיק. כמנהל המוצר, האינטרס שלי הוא שכמה שיותר לקוחות ישתמשו במוצר כמה שיותר פעמים. ככה נרוויח. אבל איך אפשר לגרום לזה לקרות? אם בא לכם לקחת את זה כאתגר, אתם מוזמנים עכשיו לעצור את הסרטון ולחשוב. ואם לא, הנה כמה רעיונות שעולים לי לראש. אפשר לשפר את איכות סינון הרעשים. אפשר להוסיף תמיכה בשירים בכל שפה. אפשר לתמוך בזמזום של שירים, ואפשר אפילו לשפר את מהירות התגובה של האפליקציה, או להוסיף מנגנון שמתזכר אותך על שירים שלחדת, או אפילו להוסיף פיצ'ר שמקשיב לרדיו שלך תוך כדי נסיעה, ובסוף מוציא לך דוח עם כל השירים. אלה רק כמה רעיונות, והרשימה עוד ארוכה. אז זה די ברור שאי אפשר לפתח את הכל בבת אחת, הרי משאבי הפיתוח תמיד מוגבלים, ובכלל מי אמר שהרעיונות שזרקתי עכשיו טובים? אז איך תדעו מה לעשות? כדי לקבל את ההחלטות הנכונות, תצטרכו להפעיל את כל הכלים שברשותכם, ולהסתמך על דאטה, על סקרי מתחרים, על רעיונות עם משתמשים, על אנשי המחירות במידה ויש, ועוד ועוד ועוד. חבילת התכולות שאותה תחליטו לפתח בעתיד הקרוב היא ה-Roadmap של המוצר. עבורה תצטרכו לכתוב מסמכי אפיון מפורטים שמתארים את הפיצ'רים החדשים עבור צוות הפיתוח. משם תעבדו בצמוד למעצבים, למפתחים, לאנשי ה-QA כדי לוודא שזה אכן קורה כמו שרציתם, לא תאמינו כמה מאמורות תעברו עוד בדרך, ובסוף תצטרכו לוודא שהפיצ'רים האלה עלו לאוויר ושכולם יודעים מזה. אחר כך
תבחנו אם אכן הפיצ'רים האלה הצליחו להביא למה שרציתם, עלייה בשימוש במוצר. ושוב, התהליך הזה יחזור על עצמו, מסיקים מסקנות, בונים מחדש את הרודמאפ, מאפיינים פתרונות ומוצאים אותם שוב לשוק. בכל גרסה אנחנו חכמים יותר ומנוסים יותר. עד כאן לסרטון הזה, אני מקווה שהצלחתם להבין קצת יותר טוב איך נראה תפקיד של מנהל מוצר. בסרטון הבא אני משתף בדרך שלי על התפקיד, ואתן לכם גם כמה טיפים שיעזרו לכם להבין איך להפוך להיות מנהלי מוצר בעצמכם. בינתיים, מוזמנים לשאול שאלות כאן בתגובות, אני אשתדל לענות לכולם בהקדם. נתראה בסרטון הבא.